מאזדה 2 החדשה, סופר מיני קומפקטית, המאפשרת חנייה קלה בעיר במקום לחטוף עוד דוח שתצטרכי להסתיר מבעלך. כשזאת השגרה בבית, גם דוח חנייה עלול להוביל לאלימות. אסור לנו להשלים עם השגרה הזאת. גם מאזדה מתגייסת למאבק למניעת אלימות נגד נשים. סלטים מפנקים במגוון טעמים שעושים חשק לפתוח שולחן עם חברים. אולי לידם בעלך ישלוט בעצבים. כשזאת השגרה בבית, גם ויכוח בארוחה עלול להוביל לאלימות. אסור לנו להשלים עם השגרה הזאת. גם אחלה מתגייסת למאבק למניעת אלימות נגד נשים. חבילות הספורט של סלקום TV עם כל הערוצים. עכשיו תקווי שהקבוצה שלו תנצח והוא לא יסתובב עצבני בבית. כשזאת השגרה בבית, גם הפסד במשחק עלול להוביל לאלימות. אסור לנו להשלים עם השגרה הזאת. גם סלקום מתגייסת למאבק למניעת אלימות נגד נשים.